אז כבר בשעות הלילה המוקדמות, ימ"ר צפון יחד עם יחידת ילפ מרחב גליל, אחרי עבודה סמויה כנגד אותם חשודים בחטיפת נשק של החייל, ביצעו את המעצר שלו בדירת מסתור, כאשר יחד איתם חשודים נוספים שככל הנראה סייעו בהעלמת ראיות וסייעו לו בהעלמותם של החשודים, ונעצרו תוך כדי כך. כרגע בשלב הראשוני בעקבות המעצר הם בחרו בהמלצה של עורך דינם שלא לשתף פעולה עד שהתמונה תתבהר, כדי לראות לאן נושבת הרוח. הלקוחות שלי מכחישים כל קשר לגניבה כזו או אחרת של נשק או לתקיפה של חייל משירות הביטחון. לא בכדי השבק בחר שלא להתערב בתיק הזה, מאחר ובהצהרת המדינה אין שום סממן פחה בתיק הזה, והטיפול עבר למשטרת ישראל בעבירה של גניבת נשק בלבד.